Bueno, entonces voy a tratar de grabar esto lo más fuerte posible. Em, Esta es la estrada de Lech Lecha, de Lech Lecha, ¿ok? Es Bereshit Lech Lecha. Um, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'neviim tovim ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. למה תאמר יעקב ותדבר ישראל נסתרה דרכי מאדוני ומאלוהי משפטי יעבור. הלא ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם אדוני בורא קצות הארץ לא יף ולא ייגע אין חקר לי תבונתו נותן ליעף כוח ולאין אונים עצמה ירבה ויפו נערים ויגעו ובחורים כשלו וקובעי אדוני יחליפו כוח יעלו עבר כנשרים ירוצו ולא ייגעו ילכו ולא יעפו החרישו אלוהים ולאומים יחליפו כוח ייגשו אז ידברו יחדיו למשפט נקרא בה מעיר ממזרח צדק יקראהו לרגלו ייתן לפניו גויים ומלכים ירד ייתן כעפר חרבו כקש נידף קשתו ירדפם יעבור שלום אורח ברגליו לא יבוא מפעל ועשה קורע דורות מראש אני אדוני ראשון ואת אחרונים אני הוא ראויים ביראו קצות ארץ יחרדו קרבו ויהטיון איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק ויחזק חדש את צורף מחליף פטיש את עולם פהם אומר לדבק טוב הוא ויחזקהו במסמרים לא ימות ואתה ישראל עבדי יעקב אשר בחרתיך זרע אברהם אוהבים אשר החזקתיך מקצות הארץ ומאציליה קראתיך ואומר לך עבדי אתה וחרתיך ולא מהסתיך אל תדע כי מחני אל תשתא כי אני אלוהיך אימצתיך אף עזרתיך אף תמכתיך בימין צדקי הן יבוא
ויאבדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מצותך יהיו כעין וכהפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימינך, האומר לך אל תירא אני עזרתיך, אל תיראי תולעת יעקב מתי ישראל אני עזרתיך. נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך למורה חרוץ חדש בעל פיפיות. תהדו שערים בית הדוק וגבעות כמוץ תשים, תזרם ברוח תישאם וסערה תפיץ אותם. ואתה תגיל באדוני וקדוש ישראל תתהלל גואלנו. אדוני צבאות קדוש Israel, Baruch, Adonai Eloheinu melech, y todo eso ya lo sabes, ¿verdad? Ok, te quiero mucho, mami. Espero que lo escuches bien, que lo hayas aprendido y que te diviertas. ¿Ok? Bye, mi amor.